שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ליום שישי, החמישי באוגוסט, קודם כל שיהיה לנו וויקנד כיפי, ותודה שאתם כאן מקשיבים למילים שלי. ירח בבתולה על ראש דרקון היום. אתם זוכרים כבר ומכירים כבר קצת מה זה ראש הדרקון, וכשהירח שמסמל את כל העולם הפנימי שלנו, הרגשי שלנו, כל מה שקשור לצד הנשי, האינטואטיבי שלנו, הרוחניות שלנו. מתיישבת על המקום המאוד מאוד מיוחד הזה בשמיים של ראש הדרקון, שהוא ציר אנרגטי. אנחנו חווים יום שיכול להיות מלא אינטואיציה, שיכול להיות יום שבו אנחנו מקבלים ניצוצות קטנים של uh, מה שאנחנו צריכים לעשות, או איפה שאנחנו צריכים להיות, של הדרך עליה אנחנו צריכים ללכת. Uh, במולות לנפטון, יום שבעצם uh, המולות הזאת מוסיפה לאיזוטריה, מוסיפה לכך שהיום הזה הוא טוב דווקא לדברים שהם יותר רכים, יותר אמנותיים, יותר רוחניים, לצאת לטבע, להתחבר לעולם במובנים האלו, או להתחבר פנימה למדיטציה וליוגה ולכל מיני נושאים כאלו, ויום שהוא פחות טוב לנושאים של uh, uh, קור עסקי. ונגיעה בעולם החומרי, בכאן ובעכשיו, בלחץ שמייצר היום-יום. כי אנחנו גם הרבה יותר רגישים ביום כזה. בצהריים יש משולש לפלוטו זמן שבו אנחנו יכולים למצוא עוצמות פנימיות אל מול אתגרים בחיים שלנו, ולהבין שצלחנו ועלינו עוד מדרגה. סך הכל נהדר, ואז הירח בלילה נצמד ליופיטר, יופיטר המקסים, המרחיב, המחכים. המברך, המיטיב הגדול, כפי שהוא נקרא באסטרולוגיה העתיקה, בסך הכל עושה לנו מצב רוח טוב, עושה אותנו שמחים, עושה אותנו מרוצים, נותן לנו הרגשה שהרצונות הרגשיים שלנו מתמלאים ומקבלים מקום, אבל גם עושה אותנו לרוצים המון, לצריכים המון רגשית, ולזה כדאי לשים לב. שני דברים נוספים שהייתי רוצה לדבר איתכם עליהם היום. מרקורי, הכוכב שאחראי על התקשורת בינינו, על הדרך שבה אנחנו מלוותים את החיים שלנו, נמצא במרובה לשבתאי. זה אומר שאנחנו יכולים להיכנס לחיכוכים עם גורמי סמכות או עם אנשים מבוגרים מאיתנו. וזה גם אומר שאנחנו קצת תקועים על הרעיונות שלנו, עלולים להיות תקועים על הרעיונות שלנו, אנחנו צריכים להיות יותר גמישים ולתת להפריה מבחוץ להיכנס בימים האלו. וונוס, כוכב מערכות היחסים שלנו והדרך שדרכה אנחנו מקבלים סיפוק למשאבים חומריים כמו כסף בחיינו נמצא במרובה למרס. זה אומר שאין לנו הרבה סבלנות כרגע, לא במערכות יחסים. ולא בהשגה של משאבים חומריים, ואנחנו צריכים לשים לב שהפתיל שלנו לא יהיה מדי קצר, שלא ניכנס לעימותים בגלל חוסר הסבלנות שלנו. שיהיה לנו weekend מצוין. תודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.